קרוב לוודאי שאתם לא חושבים על זה במהלך היום. אבל החלקיקים המרכיבים את החי והצומח סביבנו וגם חלק מהחומרים הסינתטיים כדוגמת צבעים, פלסטיק ואף תרופות מורכבים בעיקר מאותם אטומי יסודות. הלוא הם מימן, פחמן וחמצן. מאטומי היסודות הללו נבנות המולקולות, שהן היחידות הקטנות ביותר של החומר הקובעות את תכונותיו. בין האטומים בכל מולקולה קיימים קשרים קובלנטיים. לדוגמה, מולקולת אתנול CH3CH2OH, מולקולת הקסן C6H14 ומולקולת מים H2O. צבר של מולקולות יוצר קשת רחבה ביותר של חומרים הנקראים חומרים מולקולריים. לדוגמה מים. בין המולקולות בחומרים מולקולריים יכולים להתקיים שני סוגי קשרים. סוג אחד הוא קשרי ונדרוולס. קשר זה קיים לדוגמה בהקסן, שהוא חומר חריף המצוי בדלק ובדבקים. קשרי ונדרוולס נוצרים ממשיכה חשמלית בין דו-כתבים רגיעים, בעלי מטען חשמלי מנוגד ומולקולות סמוכות. דו-כתבים הרגיעים משתנים כל הזמן ובהתאם גם הקשרים. הסוג השני של קשרים בין מולקולריים הוא קשרי מימן. קשרי מימן קיימים לדוגמה בין המולקולות של הנוזל הנפוץ ביותר על פני כדור הארץ, הלא הוא המים. קשרי מימן הם משיכה חשמלית בין מימן חשוף מאלקטרונים במולקולה אחת לבין זוג אלקטרונים בלתי קושר על אטום חנקן, חמצן או פלואור במולקולה שכנה, המקיימים ביניהם זווית של 180 מעלות. קשרים בין מולקולריים קיימים לא רק בין מולקולות זהות, אלא גם בין מולקולות שונות. ערבוב מולקולות שונות ויצירת קשרים בין מולקולריים ביניהם נקרא המסע. הקשרים הנוצרים בין מולקולות החומר הממיס למולקולת החומר המומס תלויים בגורמים שונים. נראה עתה כמה דוגמאות של המסע. בהמסת אתנול בהקסן ייווצרו קשרי ונדרוולס בין מולקולת הממיס למומס. מולקולות האתנול מכילות חלק הידרופובי ורק קצה הידרופילי בעל יכולת ליצור קשרי מימן. בהמסת אתנול במים ייווצרו קשרי מימן בין מולקולות האתנול למולקולות המים. דוגמה נוספת היא אצטון, CH3CO-CH3, בעל קשרי ונדרוולס בלבד, אשר ימס היטב במים, כי נוצרים קשרי מימן בין המימנים החשופים של מולקולות המים, וזוג אלקטרונים בלתי קושר הנמצא על החמצן במולקולת האצטון. כשם שיש תהליכים היוצרים קשרים בין מולקולריים, ישנם גם תהליכים המנתקים אותם. תהליך אחד שכזה הוא שינוי מצב צבירה, מנוזל לגז. בתהליך שינוי מצב הצבירה מנוזל לגז, הקשרים הבין מולקולריים מתנתקים, אך מבנה המולקולות לא משתנה, וטמפרטורת הרתיחה שבה מתרחש הניתוק תהיה גבוהה יותר ככל שהקשרים הבין מולקולריים בחומר חזקים יותר. הגורמים המשפיעים על חוזק קשרי ונדרוולס הם גודל הענן האלקטרוני הנקבע על ידי מספר האלקטרונים. לדוגמה, ל-I2, יוד, יש טמפרטורת רתיחה גבוהה יותר מל-C6H14, הקסן, בגלל גודל ענן האלקטרונים. 106 אלקטרונים ביוד, לעומת 42 אלקטרונים בהקסן. קיום דו-קוטב קבוע. לדוגמה, ל-ICL, טמפרטורת רתיחה גבוהה יותר מל-BR2, בגלל שקיים בו דו-קוטב קבוע. גודל הענן שלהם שווה 70 אלקטרונים. שטח הפנים של המולקולה. מידת הסיוף. לדוגמה, להקסן טמפרטורת רתיחה גבוהה יותר מלדו מתיל בוטן, כי הוא פחות מסואף, ולכן יש לו שטח פנים גדול יותר. גודל ענן אלקטרונים שווה. החומרים הם איזומרים. הגורמים המשפיעים על חוזק קשרי מימן הם מספר מוקדים ליצירת קשרי מימן בכל מולקולה. לדוגמה, למי חמצן H2O2 טמפרטורת רתיחה גבוהה יותר מאשר למים, היות ויש להם יותר מוקדים ליצירת קשרי מימן וענן אלקטרונים גדול יותר. קוטביות הקשר HF, HO, HN בתוך המולקולה. ככל שהקשר קוטבי יותר, המטען החלקי החיובי של המימן גדול יותר. לכן, דירוג חוזק קשרי המימן בין המולקולות יהיה HF גדול מ-HO גדול מ-HN. לדוגמה, למימן פלואורי, HF,
טמפרטורת רתיחה גבוהה יותר מלאמוניה, NH3. למרות שלשניהם מספר שווה של מוקדים ליצירת קשרי מימן, היות והקשר HF קוטבי יותר מהקשר HN. כפי שראינו זה עתה, בכל פעולה שאנו מבצעים, אפילו הכנת קפה פשוטה, מתרחשים תהליכים כימיים רבים. ואם לא נזהרים... אמנם גם זאת כימיה, אבל זה כבר נושא לסרט אחר.